זה אני. לפני כ-13 שנה חזרתי בתשובה. הכנסתי חזק לתוך העולם החרדי, ואני עדיין לומד אותו על בשרי כל יום. ברוך השם, התחתנתי, ונודו לי ולאשתי בלי עין רע 6 ילדים מתוקים ויפים. עכשיו, כשבני הגדול הגיע לגיל חינוך, אני מצווה והגעת לבנך, ואני ממש בבעיה. תן לי כוח לשמור את הברית שלי, תן לי כוח לשמור את הברית שלי, ריבונו של עולם, בבקשה, תעזור לי. יש מצוות שילד מבין בקלות, כמו לימוד תורה, תפילה, כשרות, שבת. אבל ישנם דברים יותר מסובכים להסביר לו, ובראשם שמירת הברית, שזה בעצם האיסור המוחלט, החמור והקיצוני ביהדות על אונינות, או על כל צורה אחרת של הוצאת זרע לבטלה שלא למטרות פריון. זה הברית בינינו, ריבונו של עולם, פתח פיך לאילם כמוני. אני משליך את כל יהבי עליך, אני מקשר את עצמי לכל הצדיקים, ריבונו של עולם. איך אני יכול לתקן את זה עבר? ומה הזכר נער כמוני, תקן את אשר שיחרתי. אני לא יודע מה לעשות. איך אני מעביר את העניין של שמירת הברית הלאה לבן שלי? אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי. בתוכי, אני צריך להרגיש אותך, ריבון השולם, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, אבא, אני אוהב אותך.